הגעתי הנה בזמן לא מתאים? בדיוק להפך. חששנו שלא תגיעי בכלל פה. מה קרה כאן? הקובען! זה מה שקרה! או שקרה כאן, קרה לקובען. דרך ביטוי. לא, ביטוי לדרך. טווילים. הוא משוגע. הקובען. כן, זה ידוע. זה המצב הקבוע שלו. זה מה שהופך אותו לכל כך... מדהים. אבל הוא נהיה רציני. די אפל. אפילו נמנע מלצחוק וכו'. ושום מזימה שלנו לא מעלה בו כל חיוך. אנחנו די קיווינו שאולי תצליחי אותו להציל, אליס.